כל אחד מאיתנו שם לב לנתון הזה, שאמר אותו פעם מרן הרב עובדיה, היה מזכיר אותו הרבה פעמים בשיעורים, שתמיד חג החנוכה, ימי החנוכה יחולו בפרשת מקץ. אז מישהו פעם אמר שזה המרוקאים, אמר מקץ ראשי תיבות מצאו קצת צמן. בסדר. אבל זה בדיחה יפה. אבל באמת, מה זה מקץ? אמר מרן הרב עובדיה, מקץ. מה זה מראה המקץ הזה? זה מראה שבע שיבולים, דקות ושדופות קדים, בולעות את השיבולים המלאות. זה מראה שבע פרות בריאות, בולעות את הדקות. ומה קרה? ונשארו דקות ונשארו רעות כמראין אשר כמתחילה. אמר הרב, מה זה קשור לחנוכה? אמר הרב, דע לך, המכבים, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, תמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך. פלא פלאות. אמר הרב, תראה, פרה אכלה את הפרה השנייה בחלום. מי אכלה את מי? הדקה אכלה את השמנה. קודם כל נס ראשון, ממתי פרה אוכלת בשר? אתם שמעתם פעם פרה אוכלת בשר? לא שמענו דבר כזה. זה דבר ראשון. דבר שני, איך יכול להיות שהיא הייתה רזה ובלעה ונשארה רזה? הייתה צריכה להשמין, לא? איך נשארה אותו דבר? אומר הרב, דע לך, המכבים שהיו רזים, היו חלשים, היו מעטים, והיו לא אוכלי בשר, לא יודעים להילחם בכלל, כולם דוסים. בית מקדש, חוץ מלשחוט פרות ולעשות קורבנות, הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. רבותיי, הם יוצאים למלחמה בלי שום הכשרה, בלי אימונים, לא סיירת אגוז, לא חרוב, לא תות ולא דובדבן, ואפילו לא בצל, כלום. לא יודעים להחזיק סכין, חוץ מלשחוט, לא יודעים כלום. יודעים סכין, לשחוט בהמה. שום הכשרה מקצועית, שום הכשרה של מלחמה, אין להם שום קשר, כהנים לא יוצאים להילחם, הם מפחדים להיטמע בטומאת מת, אין להם שום קשר לגמרי, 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 בקטע של מלחמה. מסר ראשון, שבכלל מי שלא יודע להחזיק סכין יוצא למלחמה ומנצח ובולע. נס שני, זה בכלל, מה הקשר? איך הוא אוכל בשר? הוא לא קשור לזה. והנס השני, רבותיי, יותר גדול מהראשון. אתם יודעים מה הוא? כן, כן, הנס השני גדול מן הראשון. שאחרי שהם בלעו אותם, טוב, בלעו, יאללה. לא יודעים לאכול בדרך כלל בשר, לפעמים יש מצבים, אוכלים בשר. נשארו רזות כמו בהתחלה, זה כבר לא נתפס. אז איפה זה נכנס? איך אחרי הניצחון הגדול, רבותיי, המכבים ועם ישראל נשארו רזים כמו בהתחלה. לא הייתה שום גאווה. אין הכרזה של מצעדי ענק. ורעבה, וזיקוקים, והצגה של כל השלל של האויב, ולהראות את כלום. רבותיי, בחנוכה לא תולים על החלונות, לא חרבות, לא חיצים, לא בליסטראות, ולא מגינים. כלום. אין אזכור אפילו למלחמה הזאת. מה זה חנוכה? מדליקים נרות. תסתכלו בגמרא. אתם מתעלפים. מה מסכת שבת לא מזכירה מילה מהמלחמה? מהי חנוכה? שואלת הגמרא, מה זה חנוכה? כך גמרא מסכת שבת. מה זה חנוכה? אומרת הגמרא, באו היוונים, נכנסו להיכל, טימאו כל השמנים, ולא היה שמן. וכשבאו המכבים ותיארו את ההיכל וכו', לא מצאו אלא פח אחד של שמן, ולא היה לדלוק, אלא יום אחד, ודלק שמונה ימים לשנה אחרת, כבעום, ימים של הלל והודאה. הלל, זה אומרים הלל והודאה, זה בטוב שמחה הולך הנהל להודות, או על הארץ ועל המזון, שם ברכת הארץ אומרים על הניסים. זה חנוכה. לא היה שמן. מה עם המלחמה? אנשים נהרגו, היה אסור לעשות. שמן. אין מה להדליק בבית המקדש. נהיה נס ואפשר להדליק נרות. אז לא תדליק נרות, זה הבעיה. אבל תראי, איפה מזכירים את המלחמה? רק בלחש, בתפילת 18.
על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית עליו ותן לבאים בימים עתידיה בן יוחנן כהן גדול חשבון היו בניו שעמדה מלכות דבן הראשונה מחי ישראל שהקיחם תורתך ולעבירה מעוקר ארצנך ותבר חמיך הרבים ומדת להם בעין צרתם רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, מורשעים ביד צדיקים, מוטמים ביד תורים וזדים ביד ועוסקי תורתך לך עשית השם גדול וקדוש מעולם החולים לך עשית ישראל עצת השואה גדולה ופורקן גם הזה ואחר כך בסוף באו בניך לדביר ביתך, הופינו את היכליך, ותיארו את מקדשיך, כי הם טימאו שם את כל העולם, הבהמות האלה. והדליקו נרות בחצרות קודשיך, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, פעלנו ועודיו, עשיתם ונסים לפתעות ולשמר גדול סלע, חזק וברוך. זה ב-18, במציאות משהו, כלום. אתם יודעים למה? כי הפרות הרזות שבלעו נשארו אותו דבר. רבותיי, מי שמרגיש ויודע שמי שעשה את הניסים זה לא אני.